השלום וברכה גבירותיי ורבותיי, אנחנו נמצאים פה באולפני ערוץ טוב, הערוץ הטוב ביותר, עם דוקטור יחיאל שבי, חברי וידידי מאוניברסיטת בר אילן. השלום והברכה. שלום וברכה, אדוני היקר. לפני שנתחיל את השיחה, חסות. שלום לכל הצופים וצופות של אקטואליה יהודית. הצטרפתי לסדרה משובחת של סודות איראן אצל אקטואליה יהודית בכל הנוגע לצבא, דת, ביטחון, כלכלה, תרבות וכו'. מזמין אתכם להצטרף לאקטואליה יהודית לסדרת ההרצאות שלהם סודות איראן, ותכירו את איראן מבפנים, לא במבט החילוני ליברל ולא מהסיפורים של התמערבות, אלא מהזווית הפנימית. מה האיראנים חושבים, איך הם מתייחסים כלפי מזרח התיכון, מה זה שיעה איראנית, איך הם תופסים את מזרח התיכון ואת האויבים, כולל אותנו, את מדינת ישראל. רוצים לנצח את האויבים, אנחנו צריכים לדעת, ללמוד ולהכיר את האויב כפי שהוא, ולא על בסיס פרשנות, התמערבות של צד השני של העולם. מזמין אתכם לעקוב אחרי אקטואליה יהודית, סדרת סודות איראן. תודה, אליהו יוסיאן. שלום וברכה, אני פה יושב עם חברי ורעי דוקטור יחיאל שבי. מה שלומך? בסדר גמור. הנכבה, לפני, כן, יום העצמאות, יום אחרי כן, הם ציינו 76 שנה לנכבה. עד עכשיו זה עדיין חי, קיים, בועט? כשם שאנחנו מציינים כבר מעל 2000 שנה את אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, אותו הדבר, הם מנסים לאמץ את הנושא הזה כמיתוס, כאתוס, שפלסטין זה שלנו, ואנחנו לא נשכח את הכפרים, לא נשכח את הבתים, את עצי הזית, את עץ הצבר. אנחנו נחזור למקום שאבותינו חיו בו. יש אנציקלופדיה ל-400 ומשהו מקומות שהיו ואינם. השם שלה הוא קיילה ננסה. נכון. למען לא נשכח, כתב את זה וליד אל-חאלידי. וליד אל-חאלידי. מירושלים. אוקיי, אז הנה לך. הם אפילו מנציחים, והם משתמשים בנתונים של מחלקת המדידות, של העיריות והכל, כדי להנציח את אותם 418 מקומות יישוב. אבל באוכלוסייה, עד כמה בקרב בוא נבדיל כאן בין הציבור הערבי במדינת ישראל, ובין הציבור הערבי, נגיד, שחי ביהודה ושומרון. נעזוב רגע את השותת, את מה שנקרא לבנון או ירדן. בואו נתמקד בשתי הקבוצות הללו. מה הנוכחות של הנכבה במרחב הציבורי או בזיכרון ההיסטורי כאן, זאת אומרת, בתוך מה שנקרא ערביי ישראל, ערבים אזרחי ישראל, לעומת מה שקורה בעבר הקו הירוק? אז זה מדהים, זאת שאלת השאלות. וליד חאלידי תרגם את הספר שלו לאנגלית, וזה נקרא All That Remains, כל מה שנותר, מהם השרידים. ומה הם השרידים? למעשה מדינת ישראל ב-1948, כאשר היא כבשה את כל אותם שטחים שיועדו גם למדינה ערבית, באזור של הגליל המערבי, האזור של צפון הנגב ומקומות נוספים, בשפלה, היא למעשה יצאה למבצע של מחיית השרידים הללו, וישבה שם מאות מושבים וקיבוצים על חורבות כל אותם יישובים ערביים. אני אתן כמה דוגמאות. הכפר ספוריה, שמשמר בשם שלו את השם ציפורי, ביתו של רבי יהודה הנשיא, שנמצא בגליל התחתון. האנשים שלו גורשו, זה היה כפר עוין, ועברו לנצרת, ובנצרת הם גרים בשכונה שנקראת חי אל-ספאפרה. חי אל-ספאפרה, אנשי ציפורי. בבלד א-שייח, תל חנן, כן, נשר, הוקמה העיר נשר, והאנשים האלה היגרו לגליל. בנס ציונה היה כפר שקראו לו ואדי חנן, והחבר'ה של ואדי חנן ושל סרפנד אל-חרב עברו ללוד ולרמלה. עכשיו האנשים הללו לפעמים גרים במרחקים מאוד מאוד קצרים מהבתים של אבותיהם, של הסבים שלהם. רבע מהאוכלוסייה של ערביי ישראל הם מוהג'ירון, דהיינו אנשים אנשים שהיגרו מביתם במקום מסוים למקום מרחק מספר קילומטרים. מה שבעברית אומרים העקורים. העקורים. יש ועד שנקרא ועד העקורים.
יש ועד עקורים ארצי, ויש ועד עקורים לכל אחד מהיישובים הללו. כמעט לכל אחד מהיישובים הללו. דרך אגב, אתה מתגורר ברעננה, רעננה זה חרבת עזון. נתניה זה חאלד. אנחנו מכירים כמובן את שייח' מונס. האנשים הללו מחיים את הזיכרון הנכבה במספר ימים בשנה. אחד מהם זה באמת יום הנכבה, ב-15 במאי. בימים כמו עיד אל פיטר או עיד אל אדחא, מגיעות שיירות של אוטובוסים ליפו, הולכים במיוחד למסגד מאוד מיוחד שנקרא חסן בק, בדרומה של תל אביב, במה שהיה פעם נקרא שכונה, איפה שזה היה כובשים היום, כן? הייתה שם שכונה ערבית מאוד מאוד חזקה, והאנשים של השכונה הזאת יצאו ונלחמו, שכונת מנשיה, נלחמו בתל אביב הקטנה של אותם ימים, של אלנבי. היו צולפים מהצריח של המסגד על תל אביב. על אנשי תל אביב הקטנה. עכשיו אתה שואל, האם זה נוכח בחיים שלהם? זה כל כך נוכח שאפילו חבר הכנסת לשעבר, מוחמד ברכה, שהמשפחה שלו, אם אני לא טועה, גרה בשפרעם, הוא גם מכפר ערבי נטוש, והוא מאותם אנשים שכל הזמן הולכים ומפגינים ביום הנכבה ובימים נוספים, עולים לחורבות של המקומות הללו, שאנחנו כמדינת ישראל, אנחנו העם היהודי, הרי המקומות הקדושים, אנחנו לא רוצים לפגוע בהם. אז מה עשתה מדינת ישראל? היא אומנם מחתה את השרידים של הכפר, אבל השאירה בכל אחד מהמקומות האלה את המסגדים, את בתי הקברות, את הצברים. הצבר זה הסבלנות, זה הסמל לסבלנות. סבר, אנחנו פה בשביל להישאר. ואם אני עושה את החיבור בין הערבים האלה, אותם רבע מאוכלוסיית ערביי ישראל, שאצלם התפיסות הלאומניות הן מאוד חזקות. למה? כי חלקם אפילו לא הובסו במלחמה, כן? חלקם עברו ממקום למקום מפחד, כמו שאנחנו רואים עכשיו ערבים בעזה, שבורחים משכונה מסוימת לשכונה אחרת, לא רק בשדה הקרב שהם הובסו בשדה הקרב, אפשר לראות את זה לדוגמה במשולש, אנשים במשולש הקטן, אום אל-פחם מעולם לא נכבשה, ערערה מעולם לא נכבשה, טייבה לא נכבשה על ידינו. העיראקים מסרו את זה לירדנים, והירדנים שחררו את זה לנו בחילופי שטחים. העוצמה הלאומנית אצלם, התפיסה הצבאית שצריך לשחרר את ארץ ישראל או את פלסטין מידי העושק היהודי, מאוד נוכחת בקרבם. ואני יכול לעשות חיבור בין צעדות השיבה, שאנחנו לא הבנו מה זה אומר. צעדות השיבה על גדר הגבול בעזה. לא הצלחנו לקלוט למה הם באים להפגין כל יום שישי. לאן הם רוצים לשוב? הרי הם חיים שם בעזה. הם הולכים שלטים על לוד, רמלה וכו'. יבנה, אשקלון. אתה מדבר על עקורים. שייח' ראאד סלאח, השם המלא שלו, אצלנו זה מחג'נה. נכון. כאילו שהוא משנת מחג'נה. הוא יום אחד אמר לי, אני לא מחג'נה. אני אבו שקרה. אבו שקרה זה משפחה שהועברה לאום אל-פחם, מהכפר שהיה להם באיזשהו מקום בעמק יזרעאל, אני לא זוכר איזה, ולכן הוא, גם הוא, פליט פנימי. נכון. אבל שים לב, אחד העובדים באל-ג'זירה סיפר לי שהוא במקור מהכפר ברווי. ברווי זה איפה שהיום מושב אחיהוד. נכון. שהם עברו את הכביש. מחמוד דרוויש היה. מחמוד דרוויש. נכון. והם עברו את הכביש ועברו על יד ג'דדה. על יד מכר, ועשו שם אוהלים, אז המדינה בנתה להם בתים, וקראו לזה ג'דדה, לכן ג'דדה מכר זה אחת, והם האנשים של ברווי שבאו מאח יהוד. אז אותו עובד באל-ג'זירה אמר לי, אתם לקחתם לי את הבית, אני הולך לספר לכל העולם מה שאתם עושים, ולכן אני עובד באל-ג'זירה. בשבילו זה הכפרה, או להחזיר את הבית, שמדינת ישראל לקחה לו בעקבות המלחמה, מלחמת השחרור, זה המוטיבציה, משם היא נובעת, ושם הוא עומד באל-ג'זירה, ומלכלך על מדינת ישראל, וטוב שסגרו אותם לאחרונה. אז אם תסתכל על מה שאתה אומר, תיקח את הנושא הזה של החבר'ה שחיים פה, ותיקח את החיבור של אותם אנשים שהיו בעזה, ועשו את כל ההפגנות האלה על הגדר, ומה בסופו של דבר הם עשו? ברגע שזה הסתדר להם, הם פלשו, הם כבשו שטח ריבוני ממדינת ישראל. זה ששחררנו אותו אחרי 3 ימים, זה חסדי השם והעוצמה הפנימית שלנו. אבל מבחינתם זה שחרור. כן, הם שחררו. הם הצליחו לכבוש, הם שינו. מה קורה ביהודה ושומרון עם הנושא של זכות השיבה והנכבה? אז ביהודה ושומרון זכות השיבה מתפתחת בנושא של השתלטות על קרקעות מדינה, קרקעות כמו בשטחי C,
אנחנו רואים גם הפגנות מאוד מאוד גדולות, כן, של הערבים ב-15 במאי, ואנחנו רואים גם עצרות וגם שביתות, וגם ביום האדמה יש הזדהות, יום האדמה שזה ערבי ישראל, אנחנו רואים ב-30 במרץ. נכון, אנחנו רואים הזדהות, ואנחנו רואים שכל האינטרסים, מה שנקרא, כולם מתחברים, אחדות הזירות הפלסטינית. ראינו לפני כמה שנים הפגנות בסוריה ובלבנון שהגיעו לגדר הגבול, כאילו רוצים לחזור חזרה לשטחי ארץ ישראל המנדטורית, או פלסטינה, כמו שהם קוראים לה. אבל אני חושב שהתפיסה, ההבנה שלנו צריכה להיות כזאת, שיכול לקרות מצב שבו החלק מהערבים שחיים במדינת ישראל, אם תהיה מלחמה חזקה מסביב, הם יכולים לעשות את אותו הדבר כמו שעשו בעזה, מבפנים, ואז תהיה חבירה של ג'יפים וכל מיני רחפנים כאלה. ליישוב ליד. ליישוב ליד. אני רואה את כביש 6 נחסם, זמנים של פקקים, אנשים עוצרים שם, עושים שם מה שנקרא שביתה איטלקית, ומי יודע אם הם לא יוצאים מהרכבים עם עלות ועם מקלות, ונותנים מכות לאנשים שמסביב, ונהיה פה אנדרלמוסיה. לא. זה כבר עבר. זה קרה לנו ב-7 באוקטובר, חשבנו שזה לא יקרה, אבל צריכים להיות תמיד עם יד על הדופק. תגיד, יש לך שאלה. ערוץ טוב, איך הוא בעיניך? ערוץ טוב הוא טוב. למה הוא טוב? כי הוא לא מהנדס תודעה. הוא משמיע את הדברים שלא רוצים להשמיע בערוצים אחרים. הוא לא תלוי, הוא עצמאי. דברים שאני אומר כאן, אתה מעלה על דעתך שזה דברי אמת, הרי זה הדוקטורט שכתבתי, זה קיבל גושפנקה מהאקדמיה. האם אתה מעלה על דעתך שאני אגיע לערוץ מסחרי כזה או אחר שנצפה בטלוויזיה הישראלית, ואני אוכל להגיד את הדברים האלה, באותו רגע אתה כבר עובר, זה פגיעה, זה לא פוליטיקלי קורקט, זה... כללי הדיבור. כן, איך אתה עובר על כללי הדיבור, זה לא עובר בגרון, ואנשים יכולים להיפגע מזה. פה אתה אומר את הדברים, זאת במה חופשית, וזאת במה אמינה, ואני שומע, לא יודע, לא רוצה להגיד שתתפלא, אבל המון אנשים גם מסמנים לי לייקים, והמון אנשים שולחים לי את הסרטונים אליי לוואטסאפ. שמעבר למה שאתה אומר, אני מסכים לכל מילה, כאן גם אתה יכול לפתח דיון, אתה יכול, לא לוחצים אותך כל רגע, תסיים, כיוון שיש פרסומות ויש משהו אחר. אתה יכול לדבר בנחת, להציג נושא עם כל המורכבות שלו ועם כל הגודל שלו, ובהיבט הזה ערוץ טוב נותן כאן שירות אדיר למאזינים, דוברי העברית. לצערי, אנחנו לא עושים את זה מספיק באנגלית, אבל אפשר לעשות את זה. גם באנגלית וגם בשפות אחרות. לדעתי צריך להיות ערוץ טוב בערבית, שיפנה לעולם הערבי, עם אותם תכנים שאנחנו מדברים כאן. מה, הם לא חשובים לצורך השרידותה ואיתנותה של מדינת ישראל? ולכן יש לקוות שהדוגמה שערוץ טוב מראה לנו, היא זאת שתהיה לדיבור ודיון, היא זאת שתהיה גם לערוצים האחרים. אז איך נסכם את העניין הזה? שאנחנו צריכים להיות מאוד חזקים. כמו שאמר לי סטודנט שלי לתואר שני בשם אייב, הוא אמר היום אי אפשר להיות באמצע. היום זה או שאתה בעד המדינה או שאתה נגד המדינה. אי אפשר להיות באפור. כל אחד צריך לבחור. הוא אומר, אני לא רוצה לחיות בסוריה ואני לא רוצה לחיות בלבנון ואני לא רוצה לשחרר את המקומות. טוב לי איפה שאני. וזה מה שצריך להעביר לאנשים, שמדינת ישראל לא תאפשר להחזיר את גלגלי ההיסטוריה אחורנית. לא יקרה מצב שאנחנו נתגלגל אחורה למה שהיה פה לפני 48. אתה יודע שיש מאות מוסלמים, ערבים, ישראלים, מוסלמים, נאמנים לאסלאם, מתפללים 5 פעמים ביום, משרתים בצה"ל, מתוך אמונה, מתוך תחושה שזו המדינה שלהם, ולכן מגינים עליה. יש לקוות שהתודעה הזאת גם תתפזר ותתנחל בלבבותיהם של הרבה יותר אחרים. אני חושב שלסיים את מה שאתה אומר, יש פסוק בסורת בני ישראל שאומרת, עשה רבוקום אני ארחמקום. אם תתנהגו כמו בני אדם, אז האלוהים יהיה איתכם. ואם אנחנו נתנהג כמו שאתה אומר, צריך להתנהג טוב אחד לשני ולהראות שאנחנו מאוחדים ואנחנו חזקים. לגמרי. באותו רגע שאנחנו ננצח את הניצחון המוחלט, נאמין בצדקת דרכנו, הם יראו שהאפשרות שהיהודי באמת הוא נעלה, והוא באמת מהאומה הטובה בעולם, באמת אפשר ללכת איתה. פדלנקום על העלמין. נכון. תודה רבה ליחיאל, תודה רבה לכם. שלום ולהתראות. אחת הסכנות הגדולות ביותר לעתידה של ישראל הוא מכונת הרעל. עכשיו זה רשמי, השמאל הקיצוני מנסה לעצור אותנו.
ערוץ אולטרה ימני מלא בתיאוריות קונספירציה. אז בערוץ הטרלול הזה, שפעיל בעיקר ביוטיוב וזוכה לצערי לעשרות אלפי צופים, אחרי שלעגו לנו, הם עולים שלב. גיוס ההמונים שנועד לסתום לנו את הפה. המימון המונים ישמש להחזיק את צוות התחקירנים השוטף שינטר את שידורי הערוצים האלו ואת צוות משפטי שילווה בתביעות. לא יודע אם אתם שמעתם על ערוץ טוב, אבל באמת לעומתו ערוץ 14 זה פילוני. אנחנו חייבים אתכם. זה הזמן לתמוך בנו כדי שנוכל להמשיך ולפעול בכל הכוח. כל שקל שלכם הולך רק למטרה הזו. מאוד ממליץ לכם לראות את הערוץ הזה. ערוץ באמת, איזה ערוץ? שאתה מבין שזה מקום אחר. קחו חלק במאבק על הזהות הלאומית שלנו, אל תיתנו להם להשתיק אותנו. אני מוכן לתרום, לא נתתם מספר. היכנסו לקישור המצורף מתחת הנגן ותמכו בנו. חופש הביטוי של כולנו בידיים שלכם.